בנימין נתניהו. בן צילה ובן ציון. בן צילה ובן ציון, 406. מספר אישי, 9055, נכון? הוא בדק את הזהות. הכל בסדר. בבקשה. מצביע. תודה רבה. יודעים שהבן שלנו היה עושה פה, למד כאן, תגלי התעמלות. כאן היה עולם העיתונות, כאן היו מופיעים בהצגות של ביצחק. הפרגות שם. תראה, אנחנו הולכים. אחד אחד. תודה אני חייב להגיד לכם שלא הייתה התלבטות קשה, אבל זו פעולה קדושה, ממש מהות הדמוקרטיה. אנחנו צריכים להתברך בזה, אבל צריך לבחור טוב, אני לא יכול להגיד מה. אני יכול, אבל אני לא רוצה, לא פה. בעזרת השם, שמדינת ישראל תנצח. תודה רבה לכם. לכו להצביע.